רדיו קול אחר. שלום מתן, שלום תהילה, מה שלומכם? תמיד בא אלינו עם דברים טובים, אנחנו מאוד מחכים לשמוע ממך. זהו, אז את אומרת שאני תמיד בא עם דברים טובים, ואני לקחתי את מה שאתם אמרתם לי שבוע שעבר קצת לתשומת ליבי. את זוכרת מה אמרת לי, תהילה? תזכיר לי. שאני תמיד בא עם להקות שאתם לא מכירים, וזה... אתה לא עושה לנו את זה עוד פעם? לא, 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 היום אני החלטתי, אני בא עם רק עם אנשים שאתם כן מכירים. אבל מה אני אגיד, היה מצב קשה היום במוזיקה קצת. למה? הכנתי לכם פה פינה שלמה על ההופעה הצפויה של קולדפליי בארץ, דיונים על איפה, איך, מתי, האם הקונספט שלהם בכלל יעבוד, אבל מה לעשות, היום בבוקר אני פותח את החדשות, אני רואה הלהקה הודיעה שהם לא יופיעו בישראל, ושההודעה על כך שהם מקיימים שתי הופעות בנובמבר שטרפה את המדינה ביומיים האחרונים, זה היה רק שמועה שהתקשורת קצת חגגה עליה. כן, נשמע שביונסה לימדה אותם איך להבריז מהופעות בזמן שהם הקליטו את I'm for the weekend ביחד. יש מצב, או שהם לימדו אותה לשנוא אותנו ולכן היא ביטלה, מי יודע. כן, נקווה שלא. גם אני, טוב, מי יודע מה יקרה, אבל האמת, אותי זה לא כל כך מפתיע. כל הסיפור הזה היה נשמע קצת מופרך מדי. בוא נעשה פה קצת סדר באמת. הופעה למען קידום השלום, הופעה שתתקיים בשטח חקלאי בים המלח, והכי חשוב, הם מוכרים כרטיסים גם לישראלים וגם לפלסטינים, באמת? לדעתי לא. זה לא יכול, לא עובד. אלפי מאבטחים, משטרה, צבא, לדעתי גם המשטרה ומשרד הביטחון היום מפילים את זה בכלל. זהו, באמת. מצד שני... המון מהשירים של קולדפליי למען עולם טוב יותר, כאילו לדעתי קיום הופעה כזאת הייתה דרך טובה יותר לקדם שלום מאשר לאחרים. יש דרכים להופיע גם לנו וגם לפלסטינאים, אבל לא חושב שהדרך היא לעשות את זה, כי אנחנו עדיין לא במצב הזה. טוב, באמת, אני אגיד תהילה שכל דבר טוב יותר מלאחרים אותנו, עם זה בטוח תסכימו איתי. אני איתך, אוריאל, תמיד, תמיד. מה היינו עושים פה? אז האמת, הסיפור הזה קצת הזכיר לי, אתם יודעים, אולי אתם לא זוכרים את זה, מצטער שאני עושה את זה, אבל זה הזכיר לי את ההופעה של רוג'ר ווטרס בארץ לפני עשור, שהוא הגיע, הוא התעקש לקיים את ההופעה באמצע שדה בנווה שלום, שזה שכונה מעורבת שבה מתגוררים ישראלים וערבים, הוא מכר כרטיסים גם ברשות הפלסטינית. ההופעה שם נגמרה בשלום, אבל מיד אחרי זה יצא, התחיל עם כל השטויות שלו ב-BDS, החרם על ישראל. צבוע, לא? להופיע פה, לקבל את הכסף, להכריז חרם? Yeah, אתה כבר, לא אתה כבר מאיתנו קיבלת, זה קצת ניצול, אני חייב כן. להגיד. ובאמת, גם בלי קשר, השמועה של היוזמה של קולדפליי באמת הצליחה לעורר הרבה זעם, הרבה אנשים חששו מהעניין הביטחוני, ויש אנשים שכאילו צחקו על זה, נניח סטטוס אחד שראיתי בפייסבוק, שאומר 50 אלף איש מגיעים להופעה של קולדפליי בישראל, 40 אלף מהם מתכננים גם לחזור. זה טוב, זה טוב. גדול. קרדיט ליותם זמרי על האחד הזה. הרבה אנשים גם הזכירו סיפור שהיה בשנת 2011, שהיה שיר בשם Freedom for Palestine שיצא וחברי קולדפליי תרמו בו חלק והצליחו להרגיז כצפוי הרבה מהישראלים. אולי טוב שהם לא באו. הם נראה לי אוהבים את האקשן. גם מופע פוליטי יותר מדי, למה? זהו, כאילו, צריך... רוצים לראות הופעה, לא רוצים פוליטיקה, די, רוצים קצת לברוח מהצרות של היום-יום. זהו, כל האספקט של מוזיקה זה באמת... מצד שלי מוזיקה זה... זה גובר על הכל, על מלחמה, על עינות. אבל הם משתמשים בזה. אלא אם כן אתם משתמשים בשירים כדי להעביר מסר שיש כאלה שעושים גם את זה. צריך לזכור גם את הצד השני. נכון. אז באמת, אז לדעתי מי שרוצה לראות את קולדפליי, תטוסו לראות אותם בחול, אותנו הם שונאים. נגיד פחות אוהבים. כרטיס על אוריאל. כרטיס על אוריאל, כן. באמת, גם אתם מבריזים, גם תוקעים לי את הפינה, אני אגיד את זה אפילו פה באנגלית, אולי הם צופים בנו עכשיו ויוכלו לעשות את זה. קריס, you're ruining my show, really. אין עליך, אוריאל. הורס. כן. טוב, אז מכיוון שהייתי צריך להתחיל עכשיו את הכל מההתחלה בדיקה ה-90 בגלל... האסונים החדשים שלנו קולדפליי. אז אנחנו נדבר על השירים החדשים הראשונים שיצאו בשנת 2017. אנחנו בקושי שבועיים לתוך השנה החדשה, וכבר קיבלנו כמה שירים שלדעתי עוד יהפכו ללהיטים גדולים של השנה הקרובה.
נו, נשמע נחמד. אז נתחיל מהצד הישראלי. התקווה 6 מוציאים אלבום חדש, נקרא כל עוד לפניי. במוצ"ש הקרוב הם ישיקו את האלבום במופע מיוחד בהנגר 11, שבו הם יערכו גם את מוש בן ארי ושבק סמך. אני אהיה שם, אני אהיה שם. יפה מתן. ואני אהיה שם. באמת כן, זה נשמע מדהים. זה באמת יפה מאוד מתן, כי אם עוד לא השגתם כרטיסים כמו שמתן פה עשה. אז אמרת אני אהיה שם. הגברת הראשונה דאגה לכרטיסים, אז אני מסודר. אוקיי, סבבה. טוב, אם לא השגתם כרטיסים, אז מאוחר מדי, אתמול הוכרז כי האירוע הוא סולד אאוט. אז לכל מי שלא יהיה, בוא נשמע קצת מהסינגל החדש מתוך האלבום הזה שנקרא חיים בסרט. כולם חיים בסרט, אין ברירה אחרת, בדרמה בדיונית או בקומדיית נאומה, והתמונה חוזרת, כולם חיים בסרט, המדינה בוערת, אבל אנחנו גיבורים. טוב, אז התקווה 6, ממשיכים ברצף הלעיתים שלהם. אין ספק, אין ספק, באמת, אחלה לעיתים יש להם. אז בהחלט, השיר הזה הוא הסינגל השני מהאלבום, אחרי שהשיר הראשון שיצא נקרא משהו נעים לנשמה, ושני השירים שיצאו מהאלבום הזה, אני חייב להגיד, הם באמת מדגישים משהו שמאוד מתאים לחברה הישראלית. קשה להתמודד עם המציאות כאן. כל יום משהו אחר, מלחמה, שלום, מישהו מבטל לנו הופעה בארץ. שלום עוד לא, אבל בסדר. אז באמת, כל יום משהו אחר קשה קורה, וחייבים לברוח לפעמים. ואין דרך טובה יותר לברוח מהמציאות מאשר מוזיקה או סרטים. חד משמעית. אני בדעת. שהם מצליחים לשלב פה קצת יותר. אוקיי, אז זה המצב בישראל. שיר אחד שאני בטוח עוד נשמע ממנו הרבה. מכאן אנחנו נעבור לחול. כמו שצריך באמת, וגם שם יצאו הרבה לעתים פוטנציאליים. ואנחנו נתחיל פה עם הסיפור הקאמבק של הג'ינג'י האהוב עלינו, אד שירן. וואי, אתה בטח שמח לראות אותו חוזר. הוא קורן, מה? כן, וואו. בהחלט, אז אני באמת אגיד לך, תהילה, אד שירן הוא אחד האומנים האהובים עליי בשנים האחרונות. אני ואשתי רקדנו סלואו בחתונה שלנו. מה אתה אומר? Thinking out loud. את זה לא ידענו, את זה לא ידענו. אני רוצה עוד וידאו. אנחנו נכניס את זה לפינה עכשיו של סארי. מבחינת הרחילות על החתונה שלי, מה זה? זה כבר היה לפני שנה, מה, אנחנו מגזין פה. טוב, אז באמת תמיד טוב לשמוע ממנו, בטח אחרי מעל שנה של שתיקה מוחלטת והתנזרות מרשתות חברתיות, שהוא באמת, הוא זרק את הסמארטפון שלו, הוא עכשיו עם טלפון קטן, וככה הוא היה, שנה שלמה. טלפון כשר. כן. אז השבוע יצאו לו שני שירים... מתן, יש להם מנציות, כאילו. אוקיי. טוב, אז השבוע יצאו לו שני שירים חדשים, והוא הכריז גם על האלבום חדש שיצא בקרום, ויקרא Divide, או בעברית חילוק. עכשיו, מצד אחד זה היה בחירה קצת צפויה בשם, כי למי שלא מכיר, האלבום הראשון שלו נקרא פלוס, השני נקרא מולטיפליי, שזה כפל, ועכשיו הוא ממשיך עם המסורת של סימני החשבון, הגענו לחילוק. כלל ראשון בחשבון. הרגשתי שאתה עולה פה לאיזה פאנץ', אני באמת הרגשתי את זה. אבל יש עוד צד לזה, לדעתי יש משהו חכם בבחירת השם, כי זה מצביע על החלוקה באופן של המוזיקה שלו, שגם מתבטאת בשירים החדשים שיצאו. ולדעתי הבחירה להוציא שתי שירים ולא רק אחד הייתה חכמה, ככה הוא מראה שתי הצדדים שיהיו באלבום הזה. אם הוא היה מראה רק צד אחד, אלה שהיו אוהבים את הצד השני היו מתאכזבים, וככה הוא בעצם שומר על כולם. אז אנחנו נתחיל מהשיר הראשון שיצא שנקרא Castle on the Hill, בואו נשמע קצת ממנו. אז וואו, זה באמת, זה הצד הראשון של אד שירן, אומן הפולק פוק, שיר גיטרה, מדבר על געגועיו, לתמימות של הילדות ולעיר הקטנה שבה הוא גדל. והוא באמת מצליח להעביר את המסר בצורה טובה, עם סיפורים, מתבססים על החיים שלו, הרצון לחזור לעבר וימים טובים יותר. זה רגע שלדעתי כל אחד יכול להתחבר אליו. מי לא מתגעגע על הילדות, לימים ש... כולנו. כולנו, באמת. הבא שהייתי יכולה לשיר על זה. אם היה לי את הכל. מה שכן, למרות שהשיר בכללותו הוא טוב לדעתי, שורה אחת ממנו קצת הורסת, והיא הזוכה בפרס השורה התמוהה של השבוע.
שאני מביא פה, וזה קורה בבית השני, הוא מדבר על ימי הנאורים שלו, והוא אומר שהוא מתגעגע על הימים שבהם הוא והחברים היו יוצאים ושוטים כל הזמן. ואז מגיעה השורה התמועה הזאת, בוא נשמע אותו. Me and my friends have not thrown up in so long, oh how we've grown. זהו. תרגום מהיר, אני והחברים שלי לא הכנו הרבה זמן. עד, ברצינות... מצא מה לכתוב. מצא מה לכתוב. ברצינות עכשיו, עד, אתה אומר את זה כאילו שזה משהו גרוע. אין שום דבר גרוע בזה שלא הקטע בזמן האחרון. תאמין לי, בתור כמה ש... טוב, הוא מדבר כנראה על הימים שהוא היה שוטה ללא הכרה, אפשר להבין שיש לו געגועים קצת לזה. ברור, אבל עדיין, יש דרכים טובות יותר להעביר בדיוק את אותו המסר מבלי לגרום למאזין ששקוע עכשיו בסיפור, וואי כמה אני מתחבר, ואז פתאום הוא שומע את זה וכזה, רגע, הוא באמת אמר את זה עכשיו? גדול. אז זה שיר אחד שלו שיצא, מהצד השני יש לנו שיר אחר שלו בשם Shape of You, בוא נשמע אותו. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. And last night you were in my room. And now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. I'm in love with your body. שיר מגניב, אני אהבתי אותו. זהו, זה באמת... יש לו קצב כזה. זהו, אז פה רואים את הצד השני של אד שירן. אם השיר הקודם היה הצד הפולקי שממנו הוא באמת התחיל, פה זה שיר פופ לכל דבר. ומסתבר שזה שיר שהוא כתב במקור לריאנה, אבל היא לא רצתה אותו, אז הוא לקח אותו עצמו, לעצמו. ובאמת, כשמקשיבים למילים, אם הקודם היה סיפור ממש שלם... ממש כמו הפרח בגני. זהו, אם פה מקשיבים למילים, זה שיר פופ סטנדרטי לכל דבר. הוא הולך למועדון, פוגש בחורה, רוקדים קצת, מדברים קצת, ואז... באמת. כפי שדדי דדון אומר, זאת אהבה. מיד אני יודע. אכן, זמרים גידלתי ורומנטי. ממש. אז כמה פעמים כבר שמענו שירים כאלה מאנשים אחרים של אהבה כזאת, אבל מה שכן, השיר מדגיש עובדה אחת, זה לא אהבה אמיתית, זה רק משיכה מינית. הפזמון פה חוזר על זה 100 פעם, אני מאוהב בגוף שלך. וזה באמת, ברור שאי אפשר באמת להתאהב בכזאת מהירות כמו שכל השירים בעצם אומרים. ברור שמה שקורה בכל שיר פופ אחר זה רק משיכה מינית, וזה... האמת, יפה לראות שיר פופ שסוף סוף מזכיר את העובדה הזאת ולא גורם לנו סתם לחשוב שזה המצב. זה בעצם קצת מעביר זלזול בתעשיית הפופ, אבל עדיין זה לא מוריד מאיכות השיר בפני עצמה, שכבר נהפכת ללהיט. זה באמת שיר טוב, הוא מזכיר לי איזה שיר של סיה. כן, אז המקצב והמוזיקה באמת קצת מזכירים את צ'יפ פרלס. איזה, אוקיי, סבבה. באמת, שיר השנה לפני שבועיים. ובאמת, מצחיק שאתם אומרים סיה, כי גם צ'יפ פרלס נכתב במקור עבור ריאנה, וגם שם היא סירבה. ובטוח שהיא מתחרטת על זה, כמו... זהו, איפה שהיא... מה עם ריאנה? מה קורה? מה עם הסירובים שלה? אין, היא עוברת על צ'יפ פרלס, היא לא לוקחת את השיר המדהים הזה, ובמקום זה אנחנו מקבלים ממנה פשוט וורק, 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 ללא הפסקה. אומרת אחרים. יפה מאוד. זהו, אז אני גם לא היחיד ששם להם לדמיון בין סיה לאד שירן. כבר בתחילת השבוע הוא עלה משאפ בין Shape of You לשיר אחר של סיה, The Greatest. בואו תשמעו את זה, זה מה זה מגניב. אז באמת, כאילו... וואו, לא שמתי לב לדמיון, אבל עכשיו שאני שומע את שניהם יחד, איך... וואלה, איך חשבתי על זה? באמת, איך לא חשבנו על זה, וזה באמת אחד הדברים... אני חייב להגיד, אבל אין שום דבר רע לדעתי בכך שאתה נשמע כמו שיר של סיה, ובטוח תסכימו איתי פה על זה, לא? מדהימה. מה קרה לך? למרות שבהופעה של הבארץ, לא, היה לא בקורא. אל תזכירי, אני מרגיש ששדדו אותי. זה כבר... שדדו אותי. טוב, אני אגיד לכם משהו על זה, אם כבר אנחנו מעלים פה את סיפור ההופעה של סיה, אני לא מבין את כל הבלגן שהיה שם. היא שרה. בסדר. כן, אבל הישראלים לא רגילים, אנחנו רוצים יחס. זהו, רוצים יחס. לא רוצים שתעלי את השירי ותגידי,
עשיתי Thank you ישראל. שאלה, שאתה רואה קליפ שלה, היא שרה לך? לא. אתה רואה אותה? אתה רואה רק ריקודים, זהו. בדיוק. למה ציפיתם? מה חשבתם? טוב, הלכתי לחוויה, אני... כולם התלהבו, כולם אחרי זה התלוננו, כי כאילו, כפי שהייתי אומר... לא, ברור שזה הגזמה, תביעה ציבורית וזה... עזוב, עבר, לא נורא, עבר. כפי שאני הייתי אומר, זה כמו שהיית הולך למסעדת סושי ומתבאס שלא היה שם פיצה. בסדר, כמו שאמרתי, עבר, נחזור לענייננו. אז זהו, אם כבר אנחנו מזכירים פה את סיה, אז גם היא הוציאה השבוע שיר חדש שנקרא Never Give Up, וזה נכלל בפסקול הסרט ליין שהיה מועמד לכמה פרסי גלובוס הזהב פה. אנחנו נשמע את זה עוד שנייה בתור שיר השמעת הבכורה שלנו כרגיל בכל שבוע, אבל מה אתה אומר, זה יהיה לייט? אז אני אגיד את זה ככה, אני שומע את השיר הזה, יצא יום שישי האחרון, אני שומע אותו ברציפות מאז שהוא יצא. לדעתי, סיכוי טוב מאוד שזה יהיה לייט גדול, ואולי אפילו, מי יודע, תצליח להגן על התואר שלה עם שיר השנה גם בשנת 2017. אני יודע, עוד רחוק, אבל בינתיים יש לנו כבר כאן כמה שירים באמת טובים, כפי שעכשיו שמענו, וזה מועמד רציני לדעתי, כאילו אי אפשר להתווכח עם סיה. טוב, אנחנו נחיה ונראה במהלך השנה, תודה רבה לאוריאל ברי. רדיו, כל אחר.